ברוכים הבאים לעוד סרטון. היום בסרטון אנחנו עם מישהו מיוחד מאוד. היום אנחנו מארחים מישהו שהוא במקרה גם דוד שלי. רוי קוראים לו. רוי, בוא לפה. כפרה עליך. אוקיי, אז רוי, בוא תסביר להם מה אנחנו הולכים לעשות היום. אני לא יודע. אל תתייחסו לזה שהוא דביל. לא להיפגע מזה, אוקיי? לא להיפגע מזה, רוי. אל תיפגע. אל תיפגע. טוב, נראה לי העלבתי אותו. שהוא דביל. טוב, אני עשיתי לו הפתעה. זה סתם היה הקטע של הדביל. אני עשיתי לו הפתעה. רוי, אתה מופתע? כן. נכון. הוא לא בן אדם כזה. אז בואו נריץ לו. היום אנחנו הולכים לעשות משהו מיוחד מאוד. היום אנחנו הולכים לעשות לכם סדרות ממכרות. סדרות שימכרו אתכם ואתם תהיו מול הטלוויזיה כל היום בגלל הסדרות האלה. אז הסרטון הזה יהיה מחולק לשניים. 3 סדרות של בנים ו3 סדרות של בנות. אנחנו הולכים להראות לכם סדרות מומלצות. וממכרות בהוט, לא ביס, לא ביס ולא בסלקום, בהוט. אל תעצור שנייה. תראו את המיט הזה, תראו איזה מכוער הוא, הירוק. הנה. הנה, בוא נראה להם איפה אני. טוב, יאללה, עזוב. טוב, יאללה, עזוב את זה. אז אנחנו מתחילים. אנחנו נתחיל מהסדרות של הבנים, אוקיי? הסדרות של הבנים זה הולך ככה. 3 סדרות. צפוף. כאן גרם בכיף. ומה עוד? המנות של פיני. והמנון של פיני. זה הסדרות של הבנים. אוקיי, אנחנו נתחיל בסדרה הראשונה, כאן גרם בכיף. שבמקרה יש אותה גם ב-yes. אוקיי, אז יאללה, בוא נתחיל. שים את פרק 2, אין טלוויזיה. שים. זה הסדרה, בוא נתחיל לצפות. שים לב, הופה! תיקח אותו כבר. תגיד אתה מריח משהו? מה? זה ריח של ההפסד. תתחיל להתרגל. שים לב. שנייה, עצור, שנייה. שחק. כן. שישי, מה העניינים? ראית את הפתק? מה? הוצאת את האור בזמן? וואו, בטח, וואו. איזה אור. חבל על הזמן הזה חתיך. ממש דוגמן, רק לעשות לו בוק. הפתיח המעולה. נו, ילדים, אתם מאחרים, אני לא כותבת לכם היום שום פתק. עומדי, איפה הנעליים שלך? דניאל, החביא לי אותם. דניאל, איפה הנעליים של עומרי? בחופשת סקי. זה לא סדרה מפחידה. דילן, לך. חכו שנייה. דילן, צא מפה. דילן, צא מפה. אני יודע, זה אני. סליחה? אבל אתה אמר לי שהמשחק נגמר ב-11. בסדר, אבל אתה... אז אני נזכר שהוא בא לי לצחוס. כן, זה הרבה שכח בסדר. לא רוצה, אבל מה? הוא באמצע. תעשה לי טובה, לא. הוא באמצע. אוקיי, בוא נמשיך לראות. אז רגע, אז למה הרבה נשאר עד מאוחר? כי אבא, מתוק שלי, מתעורר בזמן שאתם עומדים פה ומפהקים, אבא כבר מזמן בחנות שלו אחרי שהוא מכר לפחות זוג אופניים אחד. יאללה, עשיתי לו שנדב. קדימה, דניאל, תצאו כבר, נו, יאללה. אבל אני עם פיג'מה. אתה לבוש יפה מאוד. אוקיי, חברים. שים את זה. תגיד שהתלבושת חצי. כן, כאן גרם בכיף, סדרה בערוץ זום. היא גם ב-yes, גם בהוט. בסלקום לא. אני ממליץ לכם לראות אותה, אנחנו נעבור לסדרה הבאה. סליחה, אני ביררתי עניינים ומסתבר שיש את זה גם בסלקום. כאן גרם בכיף, לא משנה איפה אתם. תעשו בחיפוש, כאן גרם בכיף, תמצאו תוכניות שחבל על הזמן. אוקיי חברים, אנחנו נמשיך לסדרה הבאה. הסדרה הבאה היא גם בערוץ זום, קוראים לה צפוף. אוקיי? צפוף.
לגילאי 7 פלוס. כאן קרן בכיף שכחתי להגיד לכם, זה 8 פלוס. אז בואו נמשיך, צפוף, הלאה. את הגבול, הוספתם שתפות, אבל אני עכשיו במשא ומתן עם חמאס, כן? ואנחנו נשחרר אותה. אל תדאג. 150, לא יותר. ג'ארק יקרים מול החוקי ווליד. זהו, זה ייקח קצת זמן למי. חמוד לא, סבתא לא יכולה היום. למה? היא עדיין חטופה. חטופה? מה? לא, מה? כן, לא, סבתא שוחררה. ואתה לא מבין, עכשיו היא החליטה שהיא חיה את החיים. תמיד זה תגובה לשבי. אז היא נסעה עם חברים לחו"ל, כדי טיול התחרות כזה, ועכשיו אני בעצמי, אני לא מצליחה להציג אותה. פעם אחרונה שאני דיברתי איתה, אתה יודע איפה היא הייתה? היא הייתה על גג עם חברות בווגאס. זה עובד לך הדבר הזה? אני פיניתי לעצמי שעתיים בלוז כדי לשבת ולה... אוקיי, אז הסדרה הבאה היא בערוץ הילדים מגיל 7 פלוס. שמה היא צפוף והיא ממכרת ביותר. די, תשמע, היא לא צפוף, שמע היא המלון של פיני. בואו נתחיל לראות. תוציא את זה. אמרתי תמצאו לזה מקום, אני לא מחסן. שמוסה. אלכס, יש לי משהו לספר לך. אבל קודם אני. אני קודם. קודם אני. אני קודם. קודם אני, לא מוותר, אני קודם. תתחיל אתה קודם. אין לי באמת משהו להגיד. בלוטה, יש מועד רשמי לסיום השיפוצים במוח שלך? אם ירצה השם, נובמבר 2022. טוב, אבא תתחיל אתה. התקשרה אליי מקודם מועמדת לראשות עיריית נתניה. גם אליי, איזה קטע. היא אמרה לי שבגלל שהיום בערב מתקיים העימות הסופי, פה ממול, במרכז תרבות, היא רוצה דחוף לבוא לישון אצלנו במלון. זה בדיוק מה שהיא אמרה לי. לפנק אותה בשירות פרסט קלאס. בסדר? פינוקים על חשבון הברון. ושהיא תזכה בבחירות. תהיה לנו משט, עיר שמקורבת למלון שלנו. זה מדהים איך אנחנו חושבים אותו דבר. אבא ובת או לא אבא ובת? זאתי, רונית משאלי יושבת ראש מפלגת מחר חדש, זאתי המועמדת. תתקשר אליך. כן, נעים מאוד. פיני רובנס, מלונאי ומעריץ שלך. רונית מאוד, אני נעים. נעים מאוד, נעים. אני פיני, נעים מאוד רונית. אפשר מפתח לסוויטה? חייבת לישון, לא זוכרת מתי ישנתי בגלל הקמפיין הזה. רונית מאוד. אי אפשר עכשיו, כי בדיוק שבי פה, אני עוד מעט אביא לך מפתח לסוויטה. מה קרה? עד לפני שנייה שנינו התרבנו. רק שעכשיו הבנתי שאתה סגרת את הסוויטה היחידה שלנו עם המועמדת רונית משאלי, כשאני בעצם סגרתי אותה עם המועמדת השנייה, ויבית מורדוך. כל אחד סגר עם מועמדת אחרת? בדיוק, צריך לבטל את השנייה. מה פתאום לבטל? בבקשה, מפתח לסוויטה המלכותי. בבקשה, הבת שלי תלווה אותך. אלכס, לא לעזוב אותה לשנייה ולהיות איתי כל הזמן בקשר. שיהיה נעימה במלון הברון. הפתיח. המלון של פיני, ישיר זהב לא עושה את הווינים. כולם מזמין כי בסוף מה שחשוב זה משפחה וחברים. אצל פיני לא הכל מצליח, כי החיים זה לא תמיד בדיוק מה שקיווית, אבל זה הלב שתמיד מפתיע, כי בסוף מה שחשוב זה מה שבפנים. המלון של פיני, ישיר זהב לא עושה את הווינים. כולם מזמין כי בסוף מה שחשוב זה משפחה וחברים. חברים, אנחנו עוברים לספיישל הבנות. הסדרות של הבנות הן ברציות, כפולה, וגם כאן גרים בכיף, עוד פעם, כי כאן גרים בכיף זה פשוט ממכר של החיים. יאללה, בואו חברים, נעבור לסדרה הראשונה, ברציות, או ברץ, איך שלא יקראו לזה. בואי נחזור לסלון לכולם. יכולת כמוך לצאת. לא, היא ראתה טלוויזיה. הרבה יותר יצא ממך. טוב, תפסי.
ביי. אז בואי. היא ראתה פה טלוויזיה, נקרא, לא בואי. ברוכים הבאים לדייטים הגדולים .com. עברתם בדיקת רקע מחמירה? נכון עבודות. אני הולכת לפגוש גבר. בואי. לא, אתה מחבב אותי, כי אני... התוכנית הבאה שלנו היא כפולה. כן, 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 כפולה. גילאי 9 פלוס, זה כפולה. ברת, לא אמרתי לכם את הגילאים כי זה מכל גיל. נתחיל בכפולה. כן, כפולה.